שלום, ל"ג בעומר. בדרך כלל ל"ג בעומר זה יום שבו 60 ריבו עולים להידבק בקדוש ברוך הוא בזכות רבי שמעון, באור של רבי שמעון. אפשר לדבר על רבי שמעון אין סוף, אבל משהו אחד קטן. כולנו יודעים שביום פטירתו של רבי שמעון הוא גילה את הליבה, את הלב של הזוהר, של החוכמה הפנימית, של חוכמת הנסתר, שכולנו חיים ממנה, ובמיוחד בדור הגאולה. כך כתוב, בדה יפקון מן גלותה ברחמי, בכוח התורה הזאת, עם ישראל יזכה לצאת מהגלות ברחמים ולא בדין. ואת הליבה של התורה הזאת הוא גילה ביום הסתלקותו. זאת אומרת, יש אור גדול שמאיר ביום הזה. מאיר ביום הסתלקותו של רבי שמעון. מאוד מזכיר את מה שאנחנו מכירים על יעקב אבינו, שביום פטירתו הוא מברך את בניו, אומר אור החיים הקדוש, למה? זה בסוד תוסף רוחה מגבעום. יש תוספת עוצמה מיוחדת של נשמה מיוחדת, שהוא מקבל יעקב ביום הזה, שהוא יכול לברך מה שלא יכול לברך כל ימי חייו. כן, אותו דבר קורה למשה רבנו. משה רבנו מסתלק מן העולם בזין באדר. הוא מאוד מעניין לראות שביום שבו משה רבנו עוזב לכאורה אבל 30 ימי אבל על משה, אבל ביום הזה כתוב, היום הזה נהיית לעם. באותו יום עם ישראל זוכה להערה עצומה, באותו יום כתוב, את השם האמרת היום להיות לך לאלוקים, והשם האמירך היום להיות לו לעם סגולה כיום הזה. אתם ניצבים היום כולכם. אבל אולי יש דבר מאוד משמעותי שמתאים לשעת פטירתו של משה. כתוב שכשמשה נפטר, ביום הזה כתוב, המסות הגדולות אשר ראו עיניך, אותות ומופתים, ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. 40 שנה בני ישראל הולכים במדבר, הם לא קולטים את מה שקורה סביבם. אל בננס מכיר בניסו. האירוע הכי משמעותי בעם ישראל, יציאת מצרים, שמעו עמים ירגזון, כל העולם כולו נדהם, אירוע שמשפיע עד היום, אלפי שנים, והם עסוקים בחצילים, קישואים, בצלים ושומים. בדגים, הם לא קולטים מה קורה סביבם, הם רוצים לחזור למצרים. לא קולטים את גודל האירוע. מתי הם קולטים את גודל האירוע? ביום פטירת משה. ביום פטירת משה נפתח להם הלב, נפתחים להם העיניים, האוזניים, הם קולטים, איזה טוב השם. זה קורה ביום פטירתם של צדיקים, זה קרה ביום פטירתו של משה רבנו. ואומר הארי הקדוש, שנשמת רבי שמעון היא כמו נשמת משה. המשך של נשמת משה. אותו אור שהולך ומתפתח לאורך הדורות. כן. ביום הזה אור גדול, זוהר גדול. יש אור, נפתחות העיניים. זה היום שבו אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא יפתח לנו את הלב. יפתח את העיניים, יפתח את האוזניים. לראות את אהבת העולם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. ונזכה גם להשיב לו אהבה בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. וזה המפתח ללמען ירבו ימיכם ומאבניכם על האדמה שנשבע השם לאבותיכם לתת להם כי מהשמיים על הארץ. אמן ואמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.